פספסתי את הסולו שלי, דפקתי את כל ההופעה, דפקתי הכל נדפק, השיער שלי, לא זה, סידרתי אותה גרוע, איפה היא? בקיצור, וזה, אז אני לא יודעת מה לעשות. אני רוצה שתדעו שכל מה שהיה פה זה בחירה חופשית. כל מה שקרה פה בחירה שלי. אני בחרתי לרדת אחרי תמר. תמר? איזה תמר? אחרי קרן. להסתיר את הקהל. שלא תוכל לראות אתכם. בחירה שלי. אני בוחר להיכנס עם עדי לפלונטר. לעשות את זה קשה, להסתבך, פללים, פללם. בחירה שלי. יכל להיות גם אחרת, יכל להיות קל. סטופ. אני בוחר גם לקפוץ אחרי בלונים, להקפיץ בלונים, תמר, קרן, עדי, יוחאי. בלון נופל לרצפה, אני יוצא לסולו. בחירה שלי, אני גם יכול לעמוד במקום. אני לא חייב לצאת לסולו. אני בוחר לצאת שם לסולו. אני בחרתי לעזוב את הקיבוץ, לבוא לפה לעיר הגדולה, לתל אביב, לרקוד. כשכל החברים שלי נשארו בקיבוץ, מיסי קהילה, שכונה ביוספרית, משכורות דיפרנציאליות, גינה קטנה, ילד. בחירה שלי, כואבות הברכיים, כואב הגב, אני קם בבוקר לרקוד, זו שאלה בכלל? אני בוחר, אני גם לא חייב, אני רוצה לעשות את זה. Posso iniziare a parlare in italiano se voglio, ma non voglio parlare in italiano. Stop. Questa è la scelta libera. Free will. בחירה שלי. בוחר. אני בחרתי. בחירה שלי.